פרופסור סדצקי אמרה שהטכנולוגיה משיגה את הביולוגיה. ולכן קודם כל מכניסים את הטכנולוגיה, אחר כך בודקים בביולוגיה אם זה פגע. חושפים באופן כפוי את כל הילדים. טכנולוגיה שמשיגה בעצם את הביולוגיה. היא צדקה, אבל הרוב המכריע של הדברים שמנסים להכניס בדור החמישי, הם פשוט לא נבדקו. ומי שחושב על זה... אין מחקר אחד עם ציינת. אין מחקר אחד בעולם. אין. זה כמו ש... משל, למה הדבר דומה? לשר הבריאות שיום אחד הוא מודיע שהוא התייעץ עם כמה אנשים, והוא החליט שהוא מוסיף 15 סוגי כימיקלים למים, כי הוא שמע שזה משפר כל מיני דברים, והוא מצהיר שלא הוכח עדיין שזה מזיק, כי לא נעשו בדיקות ומחקרים. אם דבר כזה יקרה, אחרי 20 דקות ראש הממשלה מצלצל אליו, והוא מפטר אותו בהודעת SMS. אלא אם כן הוא שייך לסדר העולמי החדש. כי יש חוק עכשיו, שלחו מכתב לראש הממשלה, אנחנו הבאנו את זה עכשיו בחדשות, שאם אין לך ודאות גמורה לדבר מסוים, אתה חייב ומותר לממשלה ולגורמים לבטל דבר שהוא לא בדוק וברור, אפילו אם יהיו הפסדים גדולים מאוד. וכיוון שאין ודאות על הדבר הזה, והחובה על מי שהולך להתקין את זה, להציג שאכן אין שום חשש, אז זה המכתב שהופנה. אתמול יצא מכתב מאיגוד הערים, שיש להם שאלות לגבי ה-G5 ולגבי מה שהולכים לעשות, כמעט כל מה שכתוב במכתב לראש הממשלה ולשרים הנוגעים בדבר, וגם זה אנחנו מביאים בחדשות וירוס טבעי. אז זאת אומרת, יש איזו התקדמות, כי מבינים שהולך להיות פה בעיה חוקתית, כיוון שאין לך, יש חוק שאומר שאתה לא יכול לשים דבר שאין עליו ודאות גמורה, ומותר לך לא לאפשר אותו, אפילו אם יהיה נזק גדול כלכלית, למי שהולך לעשות את הדבר הזה. שני האבסורדים האלה, אחד, איך מאשרים משהו בלי להוכיח קודם שהוא לא מזיק, רק מזה, על סמך זה שהוא לא הוכח עדיין שמזיק, איך מאשרים דבר כזה? והדבר השני, איך מציבים לנו אנטנות וחושפים אותנו למוצרים פולטי קרינה על סמך תקן שהוא לא מגן מפני השפעות בריאותיות? שני הדברים האלה, מי ששומע אותם ומנסה להבין, הוא קולט שמשהו פה, מה... אבן מקיר תזעק, משהו נכון. פה לא בסדר. אז אני אגיד לך מה הדוגמה שאני הבאתי. המשרד להגנת הסביבה והטבע, הם על הדבקת מודעה פיראטית, נותנים לך כנס של מאות שקלים, כי אתה מזהם ממש את הסביבה. מה מזהם? המודעה מודבקת במקום שלא ראוי, בלי אישור, בלי כלום. זה היום ונורא. אבל דברים כאלה שאתה מדבר עליהם שעה, שהם הרי אסון, עם מחקרים, עם הכל, המשרד להגנת, וסיליאן, כמו שאתה אומר, בעצם אומר, נכון, אני לא רוצה שהילדים שלי יהיו במצב כזה, שיש סכנה של וי-פיי ודברים כאלה, אני ממליץ על חוטי שנעבור. אתה אמרת שאתה לא היית רוצה שהילדים או המחדים שלך ישבו בינתיים בווי-פיי. לכן המלצה של המשרד להגנת הסביבה, שבכל מקום שאתה יכול להסתדר, בלי תקשורת החוטית, בלי תקשורת קווית, תעשה תקשורת קווית. אז למה בבתי ספר לא עושים קווי, עושים מלחוטי? זאת שאלה מצוינת, אין לי תשובה. היום סיבים אופטיים יכולים לעשות את אותה תפוקה שנותנת G5, אבל לא יהיה ערים חכמות. לא יוכלו לשדר מלמעלה ולא יוכלו לרגל אחרים לעשות הכל. זאת הבעיה, כי צריך סדר עולמי חדש. הבעיה עם ה-G5 היא לא באה לבד. יש פה משולש ברמודה. אחד זה התדרים של הדור החמישי. השני זה ערים חכמות. השלישי זה ה-IoT, זה האינטרנט של הדברים. שלושת הדברים האלה, המשולש ברמודה הזה, עלול להטביע אותנו, ואני כבר לא מדבר על הפגיעה בפרט. זה המטרה, הרי דילול אוכלוסין של בילי הדבילי. הוא רוצה דילול אוכלוסין, ככה הוא יכול להקרין אותך, את משפחתך, לעקר אותך, לגרום שאתה לא תהיה פורה. וזה המטרה שלו המוצרת, זה לא סוד. ואיך עושים את זה? כשמפזרים את זה בכל העולם, איפה שלא תלך תוקרן. אני לא מכיר טוב את... אז תשמע וירוס טבעי. We need to meet a new constraint.
And that constraint has to do with CO2. CO2 is warming the planet. And the equation on CO2 is actually a very straightforward one. If you sum up the CO2 that gets emitted, that leads to a temperature increase. And that temperature increase leads to some very negative effects. The effects on the weather, perhaps worse, the indirect effects in that the natural ecosystems can't adjust to these rapid changes, and so you get ecosystem collapses. Now, the exact amount of how you map from a certain increase in of CO2 to what temperature will be and where the positive feedbacks are, there's some uncertainty there, but not very much. And there's certainly uncertainty about how bad those effects will be, but they will be extremely bad. I asked the top scientists on this several times, do we really have to get down to near zero? Can't we just, you know, cut it in half or a quarter? And the answer is that until we get near to zero, the temperature will continue to rise. And so that's a big challenge. This is something that has to get to zero. Now, we put out a lot of carbon dioxide every year, over 26 billion tons. For each American, it's about 20 tons. For people in poor countries, it's less than one ton. It's an average of about 5 tons for everyone on the planet. And somehow we have to make changes that will bring that down to zero. It's been constantly going up. It's only various economic changes that have even flattened it at all. So we have to go from rapidly rising to falling and falling all the way to zero. This equation has four factors, a little bit of multiplication. So you've got a thing on the left, CO2, that you want to get to zero. And that's going to be based on the number of people, the services each person's using on average, the energy on average for each service, and the CO2 being put out per unit of energy. So let's look at each one of these and see how we can get this down to zero. Probably one of these numbers is going to have to get pretty near to zero. That's back from high school algebra. But let's take a look. First, we've got population. The world today has 6.8 billion people. That's headed up to about 9 billion. Now, if we do a really great job on new vaccines, healthcare, reproductive health services, we could lower that by perhaps 10 or 15%. Now, the world today has 6.8 billion people. That's headed up to about 9 billion. Now, if we do a really great job on new vaccines, healthcare, reproductive health services, we could lower that by perhaps 10 or 15%. אבל הסכנות שבדור החמישי הן מאוד מקוממות, ואני יכול להקריא את תגובה שאני פשוט התפוצצתי לקרוא שלשום. את דובר משרד הבריאות אומר, ואני חייב להודות שאם בארץ היה ארגון של ועד העובדים של הטייחים, אז הם היו צריכים לתת לו אות של כבוד, כי הטקסט המתייח הזה באמת ראוי לאות של כבוד. והוא אומר ככה: היו הסתייגויות שמדובר בטכנולוגיה חדשה ועדיין לא ברורות כל ההשלכות. היו שמועות כאלה שזה טכנולוגיה חדשה. היו כאלה שאמרו. אבל, ופה הוא מתחיל להרבב את הסלט, אבל התנסינו כבר במעבר בין דור 3 לדור 4, כלומר, במילים אחרות, ולא קרה כלום, הכל בסדר, והנושא של קרינה בלתי מייננת בסביבה מלווה אותנו מעל 100 שנים, כלומר, והכל בסדר, עם גלים מסוגים שונים, כמו רדיו, טלוויזיה ועוד, ולא קרה כלום, אז אנחנו... קיימים מחקרים מאוד ברורים בנושא, שאומרים שאין שום סכנה בדברים האלה, כלומר, 3,800 המחקרים של הביו-אינישיאטיב ועוד המחקרים אחרים ש... לא קיימים אצלו, לא, היו, לא, הם היו. לא קיימים, או שהוא לא מכיר, שהוא לא רוצה להכיר. לא, ש... היו, צייח. הטקסט הזה, הוא לא חיבר אותו. מישהו אמר לו, קח את הדף הזה, כן. תקריא אותו. כי הוא לא בדק הרי. יחד עם זאת, אנחנו פתוחים וקשובים לכל מחקר חדש שיגיע, ואנחנו נלמד מניסיונם של אחרים מכל מה שקשור למחקרים ולהשפעות, אם יהיו. כי על זה התבססו, אז מה אכפת להם? שם הוא יודע, זה לא יעבור, גם פה זה לא יעבור. עכשיו, כשאני קורא דבר כזה,
אני משתדל, בן אדם שמשתדל להיות רגוע, אבל כשאני קורא טקסטים כאלה, אני פשוט יוצא מהכלים. אני שואל את עצמי, מה עם עם האבות שיגידו קדיש על בניהם, עם הילדים שלא יכירו את האמא שלהם? ושאלה שכולם שואלים, והם לא דואגים לילדים שלהם ולנכדים שלהם בעצמם? שאלה טובה. מה עם נשים שעוברות טיפולי פוריות, ויש בארץ מכונים שהולכים ומתרבים לטיפולי פוריות? לא, עכשיו הולכים להפסיק את זה בגלל הדילול, והולכים לבטל בכלל את כל נושא הפוריות, תשמע בזה בקרוב. כן? בזמן הקורונה לא עשו טיפולי פוריות. למה? זה בכיוון של המגמה של מה שאמרתי. נשים שחרב עליהם עולמם, אנשים שמקיאים את נשמתם במחלקות האונקולוגיות אחרי טיפולי כימותרפיה והקרנות. מה זאת אומרת שאתם... זה טקסט שמתאים לביקורת על הצגת תיאטרון או על איזה משחק כדורגל, שאולי זה נכון, אולי לא נכון. מדובר פה בדיני נפשות, באנשים שיסבלו סבל רב. אני, כשאני ליוויתי את אמא שלי, זכרונה לברכה, בהוספיס, בהדסה עין כרם, ישבה, שכבה לידינו אישה אחת, חולה בשנות ה-30 לחייה, חולה בסרטן, שני הילדים שלה היו בבית, אבא שלה שמר, בעלה שמר עליהם. אמא שלה ישבה לידה כל הזמן. אבא שלה ראה אותה, ברח, לא היה יכול לראות את זה, לא יכול, אני לא שופט אותו, לא היה יכול לשאת איך היא נראית. הייתה במצב מאוד קשה. הייתי רואה אחיות שיוצאים מהטיפול בה, בוכות עם דמעות, עם אומרות, אני לא, אני זוכר, אחות אחת האמרה, אני לא יכולה יותר. עכשיו, המחלקות של ההוספיס, הם כל שבוע אנשים, כל חודש, הממוצע שם, אם אני לא טועה, זה 5 שבועות. כל הזמן אנשים מתחלפים, הם לא שבריריות, אבל פה הם לא יכלו לשאת את זה. שכבה, שכבה, שכבה עד שהלכה לבית עולמה. אותה אחת עבדה במקום, בבניין משרדים בירושלים. אני לא אזכיר את המקום, יש שם אנטנות מסוג אנטנה משתפלת. הבוס שלה קיבל כימותרפיה ביחד איתה. יש לי חשד כבד שהיא נפגעה בגלל האנטנות. זה רק סיפור אחד מאלפים. איך האנשים האלה מסוגלים ככה להוציא איזה טקסט כאילו... וואו, אני פשוט מתפוצץ כשאני שומע את הטקסטים האלה. זה פשוט מוציא אותי מהכלים. זה פשוט נורא והיום. אין לי מילים, אני פשוט... שלמה המלך אמר, הכסף יענה את הכל. זהו, זה המוביל, זה המדריך, וזה מה שגורם לכל הדברים האלה. לכן מביאים את הסינים לעשות פה את G5, האחריות תהיה על הסינים ולא על ביבי, ולכן מביאים את מייקרוסופט קונה פה כל מיני דברים בשביל להשתלט. הכל, המדינה הזאת נמכרת בזיל לזול והאזרחים לכולם. מה לסינים בתנובה, תגיד לי. אני חושד מאוד שהם יכניסו בתוך החלב כל מיני דברים, שאחר כך יפגעו ב... באנשים פה. היום אתה יכול להכניס גם צ'יפים שהם נוזליים בתוך נוזל שלא מורגש בכלל. לא יכול להיות שהאנושות כולה אפתית למה שקורה עכשיו. אמנם יש מהומות בארגנטינה, במקומות מסוימים שתחילים להבין שהקורונה זה בלוף, אבל אתה רואה סך הכל מתוך 7-8 מיליארד אנשים אפתיים למצבם. ואתמול בציוץ אמר... טראמפ, שזה ממש כל המסכות, זה עבדות, זה מוות חברתי. זה כאילו, זה לא זה. גנרל רוסי אומר, זה הכל בלוף, כל מה שקורה פה. זה הכל ניסוי שנעשה על ידי הסדר העולמי החדש, האילומינטי, וכל אלה שהם רוצים פשוט מאוד לדלל את האוכלוסייה, ויש גם מספרים לכמה יגיעו בכל מדינה. פה בארץ כתוב שבעוד כמה שנים אנחנו נהיה 4.8 מיליון. זאת אומרת, איפה יעלמו כולם, כל המיליונים? לא יעזבו את הארץ. ימיתו אותם או ימותו מעצמם בדרכים שהם מתכננים. זה לא יאומן כי יסופר. אני לא מכיר היטב את ה... וירוס טיבי. את החומר שאתה מציג, שכבוד הרב מציג, אבל... אני מכיר את התחום שאני עוסק בו, הקרינה, וזה מספיק מזעזע. נכון. וזועק לשמיים... מה ההמלצה שלך לציבור עכשיו? דרך אגב, אותו דוקטור, אותו
אותו דוקטור דני וולף, שהיה מהראשונים שהתעסקו עם קרינה, אמר, אם יש מישהו שאתם צריכים להיזהר ממנו, זה המשרד להגנת הסביבה, כי הוא המשרד, משמש כמשרד להגנת החברות הסלולריות. ככה הוא אמר כבר אז. ברור. אני חושב שבן אדם בדור שלנו צריך ללמוד, להכיר ולהיזהר מקרינה. עכשיו, הקרינה שאנחנו מתמודדים איתה בחיי היומיום, היא נחלקת לארבעה סוגים. סוג אחד זה התדר הגבוה. התדר הגבוה, סלולר, וי-פיי, בלוטוס, אנטנות. הסוג השני זה קרינה מרשת החשמל, שהיא נחלקת לשדות מגנטיים ושדות חשמליים. חשמל מלוכלך, מה שנקרא. הסוג הרביעי זה חשמל המלוכלך. עכשיו, אני אפרט בקצרה איך ניתן להתגונן בארבעת התחומים האלה של מחוללי הנזק. התדר הגבוה, זה מתחיל עוד ברגע שבן אדם בוחר בית. בוחר בית, דבר ראשון להיכנס למפת האנטנות של המשרד להגנת הסביבה. לבדוק קרוב לאנטנה או לא קרוב. לבדוק שאין קשר עין בינו ובין האנטנות. לבדוק שבקירות המשותפים שלו אין שכנים שיש להם מכשירים פולטי קרינה. אם אפשר, אם אי אפשר, צריך לחשוב על מיגון או על הסתרה. אני בדקתי בית של חברים שלי בפתח תקווה, שהם מכורים לקרינה, אבל ניסיתי כמה שפחות להנמיך את הקרינה בבית שלהם. ואני רואה את הטלוויזיה החכמה ואת הראוטר האלחוטי ואת הסלולריים שלהם ושל הילדים, ואז אני מגיע לחדר הילדים ואני רואה שיש שם 8 מיליבט למטר רבוע. 8 מיליבט למטר רבוע זה בערך פי 2-3 ממה שפולטת אנטנה סלולרית ממרחק של 100 מטר. אני אומר להם, תשמעו, יש פה חדירה מהקומה למעלה. בוא נעלה לשכן למעלה, נראה מה עושים. אמרו, תשמע, לא נעים, יחסי שכנים. אמרתי להם, אני אבוא עם הגברת, אני אעלה למעלה. עלינו למעלה, דפקתי בדלת, אמרתי, שלום, אני בודק קרינה בשביל השכנים למטה, ופה ושם, וזה המצב, ואנחנו רוצים לבדוק. אמר, בבקשה, תיכנסו. ראינו שם טלפון אלחוטי, מחוץ לעריסה שלו, כשהוא מחוץ לעריסה פולט הרבה יותר קרינה, מגיע לרמות של 1,600, 1,800 מיליבט למטר רבוע. אמרתי לבן אדם, תשמע, זה המצב, רמות נזק מתחילות בככה, אצלך יש ככה קרינה. זה משפיע על האנשים למטה. הוא לא כל כך האמין לי. הוא אמר לי, אתה בטוח? אמרתי לו, בוא תראה, בוא נוציא אותו מהחשמל. הוא לא האמין לי. הוא אמר לי, בוא נחבר עוד פעם. הוא פשוט לא האמין שזה קיים. חיבר, הוא אמר לי, מחר אני קונה טלפון עם חוט. דוגמה אחת, זה השכנים. זה בחירת הבית. בנוסף לבחירת הבית, אנחנו צריכים להקפיד שהרכב שאנחנו נוסעים בו יהיה רכב שהוא לא מהסוג שפולטי קרינה. יש רכבים מסוימים, לא הרבה היום, שמוציאים שדה מגנטי גבוה, ניתן למצוא עליהם חומר. זה המקום שהבן אדם חי בו. שתיים, בנוסף למרחק מאנטנות סלולריות, צריך לדעת שאם אין ברירה, אפשר לעשות מיגון. מיגון על ידי צבע חיצוני, טפטים, פויל על החלונות, רשתות נגד יתושים ממתכת וכדומה. בן אדם צריך לדעת שהתקשורת האלחוטית, אלחוטי, אל תתקרב. רק תקשורת קווית. יש לבן אדם צורך להשתמש באינטרנט, הכל בסדר. תוציא מהראוטר חוטיים למחשב שלך, ואם זה בחדר אחר, תעלה למעלה חוט בפינות נסתרות, ותשתמש רק בתקשורת קווית, ואל תשכח לחבות את הווי-פיי בראוטר. טלפון סלולרי, אין כזה דבר שבן אדם מצמיד טלפון לראש. אין דבר כזה. משתמשים בטלפון סלולרי רק בשעת צורך גדול. וגם אז רצוי לא להשתמש בתוך בית, אלא מחוץ לבית. ובטח שלא בחניון תת-קרקעי או במרתף. או במעלית. או במעלית. ואם אתה נמצא בתוך בית, תבחר חדר שיש בו חלונות. ותמיד תרחיק, תרחיק, תרחיק. לדבר ככה, ברמקול. לדבר ככה. התקן של הקרינה של הטלפונים הסלולריים שמתיר, ה-SAR שלו מתיר ספיגה 2 מילימטר. 2 וט לקילו של רקמה. אנחנו צריכים לדעת ש-2% ממנו
מהתקן המותר הזה כבר גורמת, כבר גורמים לשברים ב-DNA בתאים. התקן הזה זה בלוף של התעשייה. אבל עדיין רצוי לבחור טלפון שיש לו SAR נמוך. למרות שזה לא מדויק וזה בלוף, לבחור טלפון של SAR שלו נמוך, לדבר רחוק ולדבר רק בשעת צורך גדול, ובטח לא באוזניית בלוטוס, ולדבר במקומות גלויים. בנוסף לכך, טלפון סלולרי אסור שיהיה על דור 2, אני נפגעתי מדור 2, אסור שיהיה על דור 2 ואסור שיהיה על דור 4. דור 2 שבהגדרות, וזה רק בשינוי הגדרות, שמכונה GSM, הוא מאוד מאוד גבוה. דור 4 מכונה LTE, מאוד מאוד גבוה. צריך לבחור בעדיפויות דור 3, שהוא מכונה או WUMTS, או סליחה, או UMTS, או WCDMA. רק דור 3. עכשיו, אני יודע שיש אנשים בציבור הדתי שמשתמשים במכשירים כשרים. יש מכשירים כשרים שהם ניתן להעביר להם, להעביר אותם מדור 3 לדור 2, ואותם צריך להציב על דור 3, ואותם מכשירים שאין אפשרות להעביר אותם לדור 3, והם רק דור 2, פשוט לקחת מארגז כלי העבודה פטיש, לשבור אותם, לזרוק אותם למחזור אלקטרוניקה. זה מסוכן מאוד. זה גם מסוכן מאוד, אבל זה פשוט נורא. ההבדל הוא, דור 3, כשאתה מדבר, אז יש לך 3, 4, 10 מיליבט למטר רבוע. כשאתה נמצא על דור 2, במכשיר הכשר, מטפס 1,000, 1,500, 1,800. אסור להשתמש בדור 2. חד משמעית. אולי זה הסיבה לדילול האוכלוסייה בין החרדים, לכן נתנו להם את המכשיר הזה. אפרופו דילול האוכלוסייה, ב-2017 פורסם בישראל היום שיש ירידה של 50% בפוריות של הגבר בעולם המערבי, וזה אחרי תצפיות של 4,700 מחקרים ל-40 שנה. ירידה של 50% בפוריות. והם לא יודעים מה הסיבה, אבל הם רואים שזה הולך ומחמיר ומחמיר ומחמיר. יכול להיות שמישהו צריך לחשוב, אולי זה קשור גם לקרינה, אולי לא רק, אבל גם, אולי מישהו צריך לפתוח את העיניים. זה דיברנו על על הסוג האחד של התדר הגבוה. מי שיש לו סלולרי שמשתמש בו לוואטסאפ, שיעביר את הוואטסאפ למחשב הקווי. ניתן להעביר את הוואטסאפ למחשב הקווי ולא להשתמש. כמה שפחות יישומים, לא תקשורת נתונים, לא בלוטוס, לא NFC שזה חיישן קרבה, כמה שפחות אפליקציות ויישומים. ואם צריך, אז פותחים, סוגרים. צריך לעשות נסיעה עם ווייז, פותחים את הווייז, בוחרים את המסלול, מעבירים למצב טיסה, וה-GPS ממשיך את המסלול במצב טיסה. ההיבט של הילדים הוא עוד יותר גרוע. הילדים מטבעם הם, גם המערכת החיסונית שלהם לא מושלמת, וגם הם סופגים קרינה הרבה יותר מאנשים מבוגרים, רואים את זה בתצלומים, זה ברור וידוע. גם הגולגולת שלהם היא באורך של חצי מהאורך של הגל הסלולרי. ויש תופעה של הדהוד והגברה. ילדים צריך כמה שיותר לדחות. כששאלו את דוקטור דני וולף מה הגיל המתאים לתת טלפון סלולרי, אז הוא אמר 80, כי אז יודעים שלפחות 80 שנה הוא חי. אבל לא יותר מוקדם מגיל ההתבגרות, שאז המערכות של הבן אדם פחות או יותר מתייצבות. זה בנוגע לתדר הגבוה. טלפונים מלכותיים, להשליך למחזור. תנורי מיקרוגל, להשתדל לא להשתמש בהם. יש חוקר שוויצרי שכבר גילה שהתנור המיקרוגל הוא כלי שמצד אחד אתה מכניס אוכל ומצד שני אתה מוציא פסולת. הקרינה של המיקרוגל גורמת לאובדן של חלק מהדברים החיוניים שיש לנו במזון, וחלק מסוים מהתכונות של האוכל היא הופכת אותם למזיקות שעלולות לגרום לסרטן. כדאי מאוד לא להשתמש בתנור מיקרוגל.
כדאי לחבל בו, להוציא אותו מכלל שימוש, לשים אותו במחזור אלקטרוניקה. זה דבר מאוד לא בריא, שלא לדבר על זה שכל תנורי המיקרוגל שאני מדדתי, פלטו קרינה. נכון שזה לזמן קצר, והם פלטו קרינה. ויש גם מחקר שנעשה נדמה לי בישראל, שכשמציבים עיניים של עגלים מול תנור מיקרוגל, אז הם מפתחים בזמן קצר תאים שדמויי קטרקט. תנור מיקרוגל, דבר שלילי למשתמש וגם לאוכל, ובטח ובטח לא לחמם בזה מזון לילדים או חלב אם. להשתדל כמה שיותר לדבר באוזנייה או ברמקול, רחוק מהגוף וכמו שאמרנו במקומות פתוחים. איך לשאת את המכשיר? כדאי לא לשאת אותו על הגוף. אם מישהו ילך למחלקה האונקולוגית פה באיכילוב, אז הוא ישמע בשיחות המסדרון שמדי פעם באים נערים, וכשיש להם גידול פה, הרופא שואל אותם, אתה מחזיק את הטלפון פה בכיס, נכון? והוא אומר, כן, נכון, אני מחזיק את זה בכיס. יש לי בן משפחה שנפטר לבית עולמו בגיל 62, מסרטן הריאות, הוא מעולם לא ישן. אבל הוא החזיק טלפון סלולרי, פולט קרינה די עוצמתית, כאן בכיס החולצה. אני לא אתעלף אם יום אחד יגידו לי שזה קשור לזה. ברור, פרופסור הזה שאמרנו, טאוור, הוא הראה שנשים, שאישה שהייתה הולכת עם הפלאפון פה, הוא הראה מה המצב שלה ומה גודל הסרטן שהיא קיבלה בדיוק מהדבר הזה. ויש אחד מסגני נשיא ארצות הברית, אחד מהסגנים, שכחתי את שמו, ג'ון ביידן, אני מקווה שאני לא טועה, אחד מהבנים שלו נפטר, ובניתוח שלאחר המוות הראו שבמקומות שנעשה שימוש כאן, כאן וכאן, יש שם גידולים. זה לא מפליא, זה הגיוני. אבל אני הבנתי שיש אנשים שהם רגישים לקרינה, ויש אנשים שהם לא רגישים לקרינה. תמיד נמצא את הבן אדם שישן עד גיל 90, עד גיל 90 ולא קרה לו כלום. יש אנשים כאלה. אבל כל אדם יש לו, חוץ מאלה שחסינים ועמידים בפני כל, כל בן אדם יש לו איזה נקודת תורפה. והקרינה, בגלל שהיא פוגעת בנקודת התורפה, זה בא לידי ביטוי. אחד זה פוגע לו בשלד, אחד במטאבוליזם, בחילוף החומרים, אחד עלייה במשקל. אנחנו פשוט צריכים להיזהר מזה. מני, לסיום, מה אתה רוצה להגיד לציבור? חוץ ממה שאמרת שזה המון. יש לי המון, כל מה שאמרתי, יש לי המון מה להגיד. כשאני אומר המון, אני מתכוון באמת להמון. יש לך, הבנתי, אתר. יש לי בלוג שנקרא קורא בקרינה. כן. שבמשך החמש השנים האחרונות אני מרכז שם את כל המידע. המידע חשוב, ו יותר מאשר אני ממליץ על הבלוג שלי קורא בקרינה, אני ממליץ על האתר שלדעתי הוא הכי טוב בארץ, האתר שנקרא ללא קרינה בשבילך, שהוא אותו אחד, אמיר בורנשטיין, שהוא רגיש לקרינה, מרכז שם כבר 20 שנה בערך, את התמצית המזוקקת והמדויקת של המחקרים והמאמרים, ואותם מחקרים זה מחקרים שעברו ביקורת עמיתים ושפורסמו בכתבי, כי תמיד אומרים, כן, זה כן. לא... מחקרים מזוקקים ומדויקים ואמינים. ממליץ לכל אחד ללמוד את הדברים האלה, ולזכור שכמו שהאדם הרגיל קם בבוקר ומתאים את הסלולרי, אז אני בבוקר מתאים את מד הקרינה שלי. אני ממליץ שכל אחד בארץ יהיה לו מד קרינה בעולמנו. הוא תקני המד הזה שלך? מה? אתה יכול להראות אותו למצלמה? אני מסתובב עם שני מדים. וכמה הוא עולה? מד כזה עולה בערך 800 שקלים, אני אדליק אותו. מי נותן תו תקן עליו? אני לא יודע על איזה תקן מדובר, אבל אני יודע שזה מד מאוד אמין, ואם לפעמים משרדי הממשלה לועגים ומזלזלים במדים, הם אומרים, יש לנו מדים שעולים עשרות אלפי דולרים. 50 אלף דולר, כן. אז המדים שלהם הם מדים איטיים, ו... לא דיברנו על... עד שש דקות משהו, הבנתי.
הם מודדים 2, 3, 4, 5 מדידות בשנייה. וזה מודד אלפי פעמים בשנייה. ולכן אין סיכוי שיברח מהעין הצופייה שלו מידע. יש את המד הזה ויש את המד השני. איך הוא נקרא? המד הזה נקרא, נקרא RD10. הוא מודד גם תדר גבוה, גם תדר נמוך וגם שדות חשמליים. לגבי חשמל מלוכלך יש מד אחר, שאני לא נושא אותו איתי, אבל יש לי בבית. יש לכם עמותה שאני הבנתי שאתם שם פתחתם לפני שנתיים, ושם אתם בעצם פועלים קצת לידע את הציבור. האם אתם פניתם למשרדי ממשלה? האם אתם עושים איזה פעולה כלשהי? איזה מחאה ציבורית? איזה מכתבים אתם שולחים? תביעות אישיות? משהו? אני אענה על השאלה הזאת. אני רק אציג את המד השני. המד השני נקרא קורנט, ED88. יש היום כבר יותר מתקדמים. המד הזה הוא מד נוריות, הוא מראה את העוצמות, גבוה, חזק, חלש. זה מד שהוא מראה את המד ספרתי, מראה את... זה יותר טוב, הספרתי. זה לא יותר טוב, זה מיועד לשימושים מדויקים יותר. אמר לי מהנדס, שאלתי דווקא מה ההבדל בין שניהם, הוא אמר הספרתי, כדאי להשתמש בו יותר. אני משתמש בזה למדידה מדויקת, ועם זה אני נמצא בכיס ביום יום, כדי לדעת כל מי שמתקרב אליי... ולא, אין קרינה. לא, אין לו קרינה. עכשיו, לגבי השאלה הנשאלת... לגבי העמותה? לגבי העמותה. אני שלחתי לפני כמה שבועות מכתב למבקר הכנסת, אמרתי לו, איך זה שחברי הכנסת לא עונים? אני בחמש, שש שנים האחרונות שלחתי, אני חושב, בין 500 ל-1,000 מכתבים. רובם בכלל לא מקבלים תשובה. עכשיו, יש כאלה שנותנים תשובות במסגרת השפחתל והטיח, יש פה ושם כאלה שמנסים לעזור. יש לנו, אנחנו עמותה בחיתולים, יש לנו... איך היא נקראת? רגישות לקרינה ישראל. אנחנו משתדלים להפיץ את המידע, אנחנו משתדלים לקום על הרגליים. מטבענו, אנחנו אנשים שרגישים לקרינה. אנחנו לא יכולים לעשות הפגנה בכיכר מלכי ישראל. הכל שם מפוצץ באנטנות. אנחנו מוגבלים, גם כשאנחנו הולכים לוועדות הכנסת מדי פעם, אנחנו מוגבלים, אנחנו לוקחים כובע. הכובע הזה שאני הולך איתו, יש לו שוליים שמגן עליי מהקרינה בנסיעות ובחיי היומיום. הבד הזה, יש בו סיבי מתכת שמגינים עליי מהקרינה. לפעמים, כשאין לי ברירה, אני צריך להיות ליד אנשים, אני שם צעיף. אני לא מפחד מקורונה, אני מפחד מהקרינה. צעיף שיש בו סיבי מתכת שמגינים עליי. אז אנחנו משתדלים לעשות את הפעילות ברמת המודעות. עדיין אנחנו לא מתעסקים בהפגנות, אבל ברמת המודעות, ברמת המפגשים עם מקבלי החלטות, והדרך ארוכה, ואני יכול להגיד שני דברים על ההבחנה בין זמנים עברו והזמנים בהווה. בזמנים עברו, הזיהום היה במקומות בודדים, במפעלים פטרוכימיים, בבתי זיקוק, במפעלי פלסטיק. היום הזיהום נמצא בכיס של כל אחד ואחד מאיתנו, אנחנו הולכים איתו. גם רוחני וגם גשמי. גם רוחני וגם גשמי. התבחין השני של הזמנים הנוכחיים לזמנים עברו, זה שאם פעם היינו צריכים, כשאנחנו שתים בים, להציב את הצפיתן, על התורן כדי שהספינה לא תעלה על סרטון, או שהיינו צריכים להתגונן מחיות בר, מסופה, משיטפון, מבצורת. היום אנחנו, ויבחלו לי אותם בעלי תפקידים אם הם ייפגעו, אנחנו האזרחים צריכים להתגונן מפני האנשים עם החליפות והעניבות שיושבים במשרדים ממוזגים וכותבים כל מיני דברים, שאחרי שהאדם נהיה חולה, אחרי 20 שנה, והוא מברר ומגלה שזה מהאנטנה, והוא בא לפקיד בעירייה, והוא אומר, יש אישור, הוא עומד בתקן. אותם אנשים עם עניבות וחליפות, עם העתים, מחלקים צ'פרות אחד לשני במשרדים, שלפעמים הם עושי דברם של הלוביסטים וכדומה, הם האנשים שאנחנו צריכים להסתכל עליהם בזכוכית מגדלת. אנחנו צריכים למנות אנשים שיעקבו אחרי הדיונים בוועדות הכנסת.
חודש שמיני 2018, ועדת הכלכלה של הכנסת העבירה תקנות ששר האוצר כחלון דחף לגבי זה שניתן לחברות הסלולריות היתר להקים מתקני גישה אלחוטיים. מתקני גישה זה אנטנות סלולריות, קופסה כזאת, 70 על 70. יש פה בבני ברק, ברחוב נחמיה פינת חזון איש, ניתן לראות קופסה מרובעת, אף אחד לא יודע שזה אנטנה, אף אחד לא חושד שזה אנטנה. אנטנה סלולרית לכל דבר. הארץ מלאה. זה התחיל בתור פטור לצורך איזה טכני, ונהפך לאט לאט לפטור גורף. כמו שעכשיו הפטור הנקודתי לאזורים מרוחקים של הבדואים, של גלים מילימטרים, בסוף יהיה פטור לכל הארץ. אבל שר האוצר כחלון, בוועדת הכלכלה, העביר חוק, העביר תקנות שמאפשרים להקים מתקני גישה אלחוטיים במספר מסוים, בלי צורך ובקרה של הוועדה לתכנון ובנייה, ובהליך מזורז. עכשיו, מי שלא עוקב אחרי ועדת הכלכלה, שר האוצר, מה זה קשור לקרינה? מי שלא עוקב אחרי כל המשרדים האלה, לא שם לב שלפעמים עוברים כל מיני חוקים, שאחרי זה הבנים שלו נתקלים באיזה אנטנה או מחלה, והם לא יכולים להתגונן, כי זה כתוב בחוק, זה מותר. האנשים האלה עם החליפות והעניבות חייבים להיות במעקב עם זכוכית מגדלת, ואנחנו צריכים למנות אנשים שיעקבו מה קורה בדיונים בוועדות הכנסת, מה קורה אצל מקבלי החלטות, לשלוח אנשים להשתתף, ואפשר להשתתף בדיונים האלה, להכניס נציגי ציבור. כל האנשים האלה עם הפעילות הציבורית חייבים להיות במעקב. אני מצטער שזה נשמע קצת פרנואידי. זה לא נשמע פרנואידי. אבל הם האנשים הכי מסוכנים היום. נכון, זה לא נשמע פרנואידי. מפלגת כוח להשפיע שהייתה אמורה להיות בשביל המטרות האלה, ולדווח לציבור, נכשלה בגלל ש"ס ולא נכנסה לכנסת, אז לכן סובלים הציבור עד עכשיו. אני מודה לך על הרעיון המחכים, המפרה, ונקווה שאנשים יישמו מהדברים שאמרת, והשם יציל את כולנו מכל הגזרות שבעצם גוזרים עלינו בשביל כסף. תודה רבה, מני. אמן, תודה. תודה לכבוד הרב. כל טוב.